צהריים טובים רבותיי, אנחנו לומדים היום סימן ע"א, הלכות מליחה, סימן ע"א, מליחת הראש והכתפיים והמוח וכו'. אז סעיף א' בסימן ע"א עוסק במליחת הראש. אני רוצה להקדים בפניכם שאף על פי שבבית יוסף זה לא תמיד ברור, אבל יש פה שני נושאים שצריכים להפריד ביניהם הפרדה גדולה וגמורה, והם מליחת הראש, דהיינו בשר הראש, ומליחת המוח, שהוא נמצא גם הוא בראש. לפעמים רוצים לצרף את שני הדברים, לפעמים רוצים להפריד ביניהם, וצריכים להיות זהיר בכל מקום על מה אנחנו מדברים. אז סעיף א' עוסק בדין מליחת הראש, לא מליחת המוח, מליחת הראש. אז לגבי מליחת הראש, הרשב"א כתב בתורת הבית הארוך שאת הראש ניתן למלוח כולו כאחד, ובעצם מה שמתכוון הרשב"א לחדש, הוא כותב את זה במפורש, שהשיער של הראש אינו מפריע למליחה. אף על פי שאתה לוקח את הראש כולו כאחד עם האור והשיער, אתה מולח את הראש, אז המלח מפנית את בשר הראש. בתורת הבית הקצר, זה בארוך. בקצר, אומר הרשב"א הוראות מעשיות, איך עושים את זה? תיקח את הראש, תחתוך אותו לשניים, תמלח אותו משני הצדדים. מסביר הבית יוסף, למה לחתוך אותו לשניים? מסביר הבית יוסף, בגלל שפה הרשב"א, כשהוא מדבר בלמעשה, הוא לא מדבר עכשיו על מליחת דווקא של בשר הראש, אלא הוא רוצה לפתור את כל הבעיות שבראש, דהיינו גם המוח. ומה הדרך? לחתוך את שניים, ואז אפשר למלוח את המוח. אומר הבית יוסף, אבל למה צריך מליחה משני הצדדים? אז אומר הבית יוסף, האמת היא שהרשב"א סובר שמליחה מצד אחד מועיל, אבל גם הרשב"א שאמר שמליחה מצד אחד מועיל זה רק דיעבד. גם הוא לכתחילה סובר שצריכים מליחה משני צדדים, וזה הבית יוסף לשיטתו בסימן ס"ט, בהבנת שיטת הרשב"א, שמליחה מצד אחד מועילה רק דיעבד, אבל לכתחילה צריך משני הצדדים. עד כאן דברי הרשב"א בבית יוסף. השולחן ערוך פסק מומי, כמו הרשב"א, הוא כותב שצריך לחתוך את הראש לשניים. עכשיו, הט"ז והש"ך, שניהם העירו בדעת השולחן ערוך. הם אמרו, בדעת השולחן ערוך, דע לך, קורא יקר, שמה שאמר פה השולחן ערוך זה רק למצווה מן המוכרח. שהרי בסעיף ג' השולחן ערוך נותן אפשרות אחרת, והיא לקחת את כל הראש כולו ולנקוב את הראש נקב רציני שעושה חור גם בעצם הגולגולת וגם בקרום המוח, ולמלוח את הראש ככה. מהרגע שיש חור עם נקב רציני, אז אדם גם של המוח יכול לזוז על ידי מליחת כל הראש, ובעצם לא חייבים לחתוך את הראש לשניים, אלא מספיק לנקוב אותו נקב חשוב. לכן הם אומרים, מה שכתב פה המחבר זה רק למצווה מן המובחר. העיר הערה, יש לנו כמה דקות לזה, העיר הערה קטנה. הט"ז כותב את זה גם כן בדעת הרשב"א, אבל לעניות דעתי, ברוך השם לא רק שלי, הדברים לא פשוטים. כי ברשב"א משמע יותר, וככה משמע בפשוט דברי הטור, שהרשב"א סובר שאין תקנה על ידי נקיבה. הרשב"א, כשהטור מדבר על מליחת המוח, הוא מביא שלוש דעות. יש דעת הראש שמועילה מנקיבת המוח, אבל הדעה הראשונה שהטור מביא זה דעת הרשב"א, והרשב"א כותב שאיך מולכים את המוח, חותכים את הגולגולת לשתיים, דהיינו נקב לא מועיל, זה פשוט הדברים. וכך כותב הבח במפורש. הבח לגבי מליחת המוח, הוא כותב במפורש, יש שלוש דעות, דעת הרשב"א שנקיבה לא מועילה. וכך ראיתי בספר מזרח שמש שהעיר על הט"ז. אומר דברי הט"ז, אמנם זה נכון בדעת המחבר, אבל בדעת הרשב"א זה לא נכון. עד כאן הערה, זה הערה צדדית, כן? להלכה זה לא משנה. הט"ז והש"ך צודקים להלכה שבדעת המחבר, מה שכותב המחבר בסעיף א' זה רק למצווה מן המובחר.
אבל צריך לדעת שמה שבסק המחבר בסעיף ג' זה לא דעת הרשב"א, אלא זה דעת הראש. ועוד נדון בזה במקומו. עד כאן סעיף א'. סעיף ב'. סעיף ב' זה דין הטלפיים. עברנו מהראש לטלפיים. אז איך מטפלים בטלפיים? אומר הרשב"א, מולכים את הטלפיים ועושים בהם נקב בסוליה, כן? עושים נקב מתחת. מה הסיבה? אז באופן פשוט, קודם כל הרשב"א כותב, אין בעיה למלוך את הטלפיים, אף על פי שיש להם אור ושיער, כי כמו שאמרנו, הרשב"א סובר שהמלח יכול לפעול גם מעבר לאור והשיער. למה צריך נקב של הטלפיים עצמם? מה הסיבה? כי אם לא, בעצם הטלפיים דינם ככלי שאינו נקוב, ובעצם זה כמו מולח בכלי שאינו נקוב. וכמובן, ההבנה הבסיסית של הרשב"א היא בזה שהטלפיים הם ככלי שאינו נקוב. כלומר, אף על פי שנראה שבאופן כללי אפשר למלוח עצמות בלי לנקוב אותם, כי אנחנו תופסים שהעצמות בעצם הן אווריריות, אז אני תופס בסנדלים האלה, כן? שבעצם הן אטומות, שזה לא עובר דרכם כלום, וזה ככלי שאינו נקוב. עד כאן סעיף ב'. השולחן ערוך פסק כמו הרשב"א, עד כאן סעיף ב'. סעיף ג'. עכשיו אנחנו ניכנס פה לנושא של המוח וקרומו. אז איך מכשירים את המוח? בדבר הזה מצינו 4 שיטות ראשונים. 3 שיטות מובאות בטור ושיטה רביעית בבית הזה. 3 שיטות מובאות בטור. הטור, כמו שאמרנו, הזכרנו את זה בסעיף א', הוא מביא 3 שיטות. שיטה ראשונה, שיטת הרשב"א. הרשב"א כותב שאיך מכשירים את המוח, אז הוא להתחיל להזכיר את הגמרא. הגמרא אומרת בחולין צדיק ג' שמי שרוצה להכשיר את המוח, אז מה הוא צריך לעשות? אז הוא צריך או לנקוב, או להניח את המוח עם בית השליטה כלפי מטה, או להניח את הראש עם הנחיריים כלפי מטה ולנקוב דרך הנחיריים, או לעשות נקב בצד הראש ולהניח את הנקב כלפי מטה. זה דברי הגמרא בחולין צדיק ג' עמוד. אז הרשב"א כותב, כל הדברים האלה שכתובים בגמרא, ככה מסביר הטור את הרשב"א, זה לגבי צלי. זה לגבי צלי. אבל לגבי מליחה, זה לא מספיק. לגבי מליחה, אתה צריך לקרוע, לחתוך את הראש ולמלוח את המוח כשלעצמו. בעצם, מה שכתוב בגמרא זה לגבי צלי, אבל זה מועיל, זה לא מועיל למליחה. זה דברי הרשב"א בפשטות, כך הבין אותם הבח, במפורש, כך הבין המזרח שמש אמרנו, ודלוק כתז שישווה בין דעת הרשב"א ודעת הראש. אצלי צריך גם למלוח קצת לפני כן, או מספיק רק לנקב? סליחה? אצלי צריך גם למלוח קצת לפני כן, או מספיק רק את הניקוב הזה? זה תלוי בשאלה כללית, אם אצלי צריך מליחה קטנה, זה בסימן אין בה. אין דין מיוחד בראש. לא, זה לא דין מיוחד. זה, אז אמרנו שיטת הרשב"א. זו השיטה הראשונה שמופיעה בטור. שיטה שנייה שמופיעה בטור, שיטת הרמב"ם. הרמב"ם כותב, מנהג עם ישראל שאנחנו מכירים, אומר הרמב"ם, זה להכשיר את הראש, וכולל המוח, רק בצלי, לא במליחה. הרמב"ם מגיד, אז לכאורה מאיפה המקור שלו? אז כנראה בפשטות, הוא הבין שהגמרא דיברה על צלי וזהו. אבל הרמב"ם מגיד כותב, אנחנו לא מכירים את המנהג הזה, דווקא אנחנו מכירים מנהג שכן להכשיר על ידי מליחה. ובאמת הראש כותב, הראש מובא בטור, שאין חילוק בין צלי לבין מליחה. כמו שנקב מועיל לעניין, כמו שלנקב את הגולגולת דרך הנחיריים או בצד, או להניח בית שליטה כלפי למטה, זה מועיל לגבי צלי, כך זה מועיל לגבי מליחה. רק שהבית יוסף מעיר הערה קטנה, הוא אומר, עם כל זאת יש הבדל קטן. כשאתה עושה בצלי, מספיק לעשות נקב. לא חייבים לעשות נקב שקורע גם כן את קרום המוח. מספיק לעשות נקב בגולגולת. אבל למליחה צריך נקב לא רק בגולגולת, אלא גם בקרום המוח. זה ההבדל היחידי
שיש בין מליחה לבין צליל של הראש. וזה דעת הראש בטור. שימו לב, אז בעצם, לפי התז, כך גם כן דעת הרשב"א, שנקיבה גם מועילה. אבל לפי הפח, זה דעת הראש, אבל הרשב"א חולק, והוא עושה חילוק בין צליל לבין מליחה. עד כאן הדעות שמובאות בטור. יפה. הבית יוסף מביא עוד משהו. הוא מביא דברי הראש בתשובה. הראש בתשובה כותב שכל האמור בגמרא זה לגבי צלי במאונח. דהיינו, בתנורים של פעם, שהיה בעצם אפשרות להניח את הראש בשיפוט, באמת שהנחיריים היו כלפי מטה, או בית השחיטה היה כלפי מטה. למה? כי השיפוט היה מאונח, והיו מכניסים את הראש לאורך השיפוט כמו שצריך, לא היה זז, ידוע בדיוק שזה עובד טוב. אומר הראש, זה בתקופת הגמרא. אבל אנחנו היום, התנורים שלנו, כבר ראינו כמה פעמים שהראשונים אומרים את זה, שהתנורים שלהם, של הראשונים, לא היו מאונחים אלא מאוזנים. ומהרגע שזה מאוזן, אז לפעמים מה שלמטה למעלה, מה שלמעלה למטה, זה זז, לך תדע אם הכל יהיה כמו שצריך, והחשש בעצם הוא מה? שהנקב לא יהיה כלפי מטה. עכשיו, כמובן, לפי נימוק זה, שהחשש הוא שהנקב לא יהיה כלפי מטה, אז החשש הוא לא רק בצלייה, אלא גם לא רק בצלייה, אלא גם במליחה. זאת אומרת, גם בצלייה וגם במליחה, אם אתה חושש שהנקב לא נמצא כלפי מטה, אז יהיה לך בעיה. בפשטות. אני אומרים שמתהפך כאילו אומרים גם במליחה. נכון, בוודאי, במליחה אנחנו אפילו חוששים יותר שזה יתהפך. אז בכל אופן זה דברי הראש בתשובה. הבית יוסף אומר, רגע, למה הטור לא הביא את דברי הראש? אז כנראה מדובר פה על מנהג של איזושהי קהילה, אבל זה לא מנהגו של הראש. עובדה שהטור לא הביא את זה. אבל הדרכי משה אומר, לא נכון. באמת, כך היה מנהגו של הראש. מה שהטור לא הביא את זה, זה לא קושיה. יש הרבה תשובות של הראש שהטור לא הביאה. עד כאן בעצם 4 שיטות בראשונים. אמרתי 4, האמת זה 3 שיטות. כי הראש הוא פירש את הגמרא כמו שהסברנו. רק הוא אומר, כל דברי הגמרא זה נאמר במה? בתנור מאונח. התנורים שלנו מאוזנים, לכן הדין הוא שונה. אבל שורה תחתונה יש פה בעצם 4 דעות. השולחן ערוך, ומי פסק? אז השולחן ערוך פסק כדברי הראש המובאים בטור. כן? לא בתשובה. כדברי הראש המובאים בטור, ובסימן ס"ח, כשהוא כתב את הדין של הצליל, שם בסימן ס"ח מופיע הדין של צליית הראש, אז הוא כותב שנוקבים את הראש, וזה מועיל. רק ששם הוא כתב שלא צריך לנקוב את הקרום, ועוד שפה הוא כתב שצריך לנקוב את הקרום, וזה בעצם כפי מה שהוא הסביר את דברי הראש בבית יוסף. זה בעצם השולחן ערוך פסק כמו הראש לפי פירושו בבית יוסף. והרמ"א שם חולק כמו בדרך. יפה, בדיוק. עכשיו הרמ"א פה ושם הוא פוסק כמו הראש בתשובה, שאנחנו חוששים שמא הנקב לא יהיה כלפי מטה, ולכן אין להתיר את מניחת הראש כולו כאחד, אלא מה הפתרון? צריכים לחתוך אותו לשתיים, כדי למלוח את המוח בפני עצמו. זה פסיקת הרמ"א בסימן ס"ח, ופה בסימן ע"ב, פה הוא כותב לנו, ע"א סליחה, אומר לנו, עיין מה שכתבתי בסימן ס"ח. אז זה בעצם הדרך לכתחילה לעשות להכשיר את הראש. עכשיו, מה קורה במקרה שלא הקשרו את הראש כראוי? דהיינו, לקחו את הראש כולו כאחד ומלכו אותו, צלו אותו, אבל מבלי לנקוב. אז מה הדין במקרה כזה? הרשב"א כתב במקרה כזה, מה הדין? מה הדין של הראש?
הראש... הראש של הבהמה, לא? כן, הראש הבהמה. מה הדין ראש שלא נגבו אותו ומלכו אותו כאן ובישלו אותו? אז הרשב"א כותב בצורה פשוטה שהבשר של הראש הוא מותר, אבל המוח אסור. עכשיו, מה הסיבה? לכאורה אם המוח אסור, למה הבשר הראש מותר? מה הסיבה? יפה, אז שני נימוקים. נימוק אחד, הנימוק הראשון, זה בגלל שהגולגולת בעצם היא כמו כלי אטום, והיא מפסיקה, זה לא יכול להתפשט הלאה. נימוק שני, כן, הנימוק השני זה כבולו כך פולטו. יש מעט דם וכבולו כך פולטו. מה הנפקא מינה בנימוקים? הנפקא מינה כמובן, אומר השח, זה אם נמלח הראש הזה עם בשר אחר שכבר פלט כל דמו וצירו. עכשיו, אם אתה אומר שבעצם זה לא עובר את הגולגולת, אז אין בעיה. אבל אם אתה אומר כבולו כך פולטו, מה זה אומר? שזה עובר את הגולגולת. ואז בעצם מה יהיה? הבשר השני הזה, שכבר פלט כל צירו, אני לא אומר בו, מה אני לא אומר בו? בשר שפלט כל צירו. אני לא אומר בו כבולו כך פולטו והתארים מפרט לא בלה, ובמילה הבשר הזה יעשה. עכשיו, הרמ"א פסק, ציין מדברי הרשב"א, שהבשר, רק המוח נעשה, אומר השח שהעיקר לדינה כמו הנימוק הראשון. דהיינו שהגולגולת חוצפת. ולכן, אם בעצם ימלכו את הראש עם בשר אחר שכבר פלט דמו וסירו, מה יהיה הדין של הבשר האחר? יהיה מותר, נכון? שהרי הגולגולת חוצצת בפני המוח. עד כאן מניחת הכשרת המוח. עכשיו, פה בסוף הסעיף הרמ"א דן לגבי הדין של הכשרת העצמות. אז הרשב"א כתב שהכשרת העצמות לא צריך לנקוב את העצם. לוקחים את העצם, יש בתוך העצם מוח עצמות, מולכים את העצם מבחוץ, וזה מועיל. זה מועיל. אז מה אנחנו רואים מפה? שבאופן כללי אנחנו מניחים שיש דם בתוך מוח העצם. אם לא היה דם שמה, לא היה צריך למלוך. אז אם יש דם שמה, אז לכן צריכים מליחה. עכשיו, אומר השח, דע לך, אם בישלו את העצמות בלי למלוח אותם, ויש 60, העצמות מותרות. עכשיו, יש בזה חידוש בדין הזה, ואני אזכיר את החידוש. בסימן ס"ט פסקנו, הרמ"א פסק, שבשר שלא נמלח והתבשל עם 60 כנגדו, מה דין הבשר עצמו? אסורה. למה? כי אדם פורש מקום למקום באותה חתיכה. השח אומר שאם זה עצם שלא נמלחה ובישלתי אותה עם 60, העצם מותרת. מה החיבה? מה סיבת החיוב? אז הדברים מבוארים לא כאן, אלא בסימן ע"ה, סעיף קטן ח'. והנימוק שם צריך להסתכל גם מבחינת מגדים, לראות איך מסביר את הדברים. הנימוק הוא בעצם, יש פה מעט מזה עיר של דם. ובגלל שיש פה מעט מזה עיר של דם, לא עושים. מה הסיבה? אז מה זה מעט? הנקודה היא שבעצם כל הדין הזה שעושים את החתיכה שם, זה חומה. לומר שזה פורש בכל מקום באותה חתיכה זה חומה. פה שיש מעט דם, אז נגיד שהמעט הזה הוא גם פרש ממקום למקום באותה חתיכה, את זה לא מחמירים, ובעצם נסמכים על רוב דעות הראשונים שלא אומרים שאדם פורש במקרה כזה, אלא מתירים את הכל, ובעצם גם לעניין זה פה אנחנו מקימים. רק אם יש 60 כנגד העצם? אם יש 60, כן. אם אין 60 זה כבר כולם צריכים לעשות. עכשיו אומרים כמו שאם נגלשת ולא מניחה, אז המוח אסור. ומהי טעמה אם נמלח בדיעבד עם נשאר בשר שרי. כן. מה זה מהי טעמה? בגלל שיש בו דם, אז הוא הייתי דתרי במפלט לא בדם. אבל בשביל קצת. נכון. זאת אומרת, אנחנו מניחים שיש דם. כן, בדיוק.
אנחנו מניחים שיש דעה, וזה מספיק. עד כאן סימן עין עין. אז סימן עין ב'. סימן עין ב' עוסק בדין הלב והריאה. בעיקר בדין הלב. סימן עין ב' עוסק בדין הלב. איך מכשירים את הלב? אז לפני שניכנס בכלל לסימן, רק נזכיר לכולם שהלב בנוי מכמה חדרים. יש בעצם הלב הוא שריר, דהיינו זה בשר, ובתוך השריר הזה יש חללים שבהם מגיע הדם, מתחמצה וכו'. אז עכשיו, בעצם מבחינת דם, בלב יש לנו שני דברים שצריכים לטפל. צריכים לטפל בדם של בשר הלב, של השריר, וצריכים לטפל בדם שכנוס בתוך חלל הלב. אז איך עושים את זה? אז לכתחילה, אומרת לנו המשנה בחולין, זה סעיף א', לכתחילה, אומרת לנו המשנה בחולין ק"ט עמוד א', הלב קוראו. קוראו, פשוט, מה שצריכים לעשות כדי למלוח את הלב, לוקחים את הלב, ולפני המליחה לוקחים אותו, קוראים אותו. מהרגע שקראתי אותו, בעצם הדם שבחלל הלב הוא יוצא החוצה, ובעצם מה שיש לי לפניי זה חתיכה של בשר, אני מולח את זה וזה בסדר. וכך פוסקים רוב ככל הראשונים. כולם חוץ מהשערי דורה. השערי דורה כותב שהמנהג הוא לאסור למלוח את הלב אפילו על ידי קריאה. למה? מה הסיבה? עטו שמא יבשלו אותו בלי קריאה. זה דברי השערי דורה. השולחן ערוך פסק כמו כל הראשונים, הרמ"א פסק כמו השערי דורה. אלא שהרבה מאוד אחרונים וראשם השח תמו על הדבר הזה. אמרו, אנחנו לא מבינים בדיוק את הגזרה החדשה הזאת של השערי דורה. אנחנו רוצים הרבה דברים בהלכה, הכבד, הכחל, עוד דברים שצריכים לקרוא אותם. ולא מצינו שאסרו להכשיר אותם ועל ידי קריאה שמא לא יקרא. וזה בעצם גזרה חדשה ולא כל כך מובנת, וכך כתבו גם כן אבו חדש והגר"א. על כל פנים אומר השח שבתורת חטאת מבואר להדיא שאם לא עשו כן, דהיינו מנחו, קראו ומנחו, אז ודאי שבדיעבד זה מותר. כל מה שאמר הרמ"א לחוש לדברי השערי דורה זה לכתחילה בלבד. עד כאן הנושא של סעיף א', אלא שעם כל זאת בתור הקדמה אנחנו נזכיר נקודה חשובה. השח פה דן בדברי הגמרא באוריות, לפי י"ג עמוד ב'. הגמרא באוריות אומרת שהלב קשה לשכחה. יש הרבה דברים שקשים לשכחה, אחד מהם זה הלב. והתשבץ כתב שהדין הזה אמור בין בלב בהמה ובין בלב עוף. זה התשבץ, והשח מביא את הדבר. מביאים גם כן מדברי האריז"ל שבסוד גלגול הנשמות. עיקר הנשמה, הנפש הבהמית, נמצאת בלב. לכן יש בעיה לאכול את הלב. הדבר הזה יכול לגרום כל מיני בלבולים וקלקולים. על כל פנים לעניין פסיקה. אז יבחי צדק כתב שהגברים נזהרים מלאכול את הלב, אבל לא הנשים. הרי כל הבעיה זה בעיה של שכחה לפי הגמרא. הנשים לא לומדות תורה, זה לא כל כך חמור, אבל הגברים לומדים תורה, זה חמור מאוד, לכן אסור להם לאכול את הלב. ואולם, פשוט אביה אומר כתב שהרבה מאוד פוסקים כתבו שכל הדברים האלה אינם אלא מצד החסידות, ומעיקר הדין אין בעיה לאכול את הלב, וכך ראיתי בתשובה בשו"ת מים חיים, סימן קצ, שהוא נוקט בפשיטות שהיו רגילים לכל הפחות במקומו במרוקו לאכול את הלב, נשים וגברים כאחד. עד כאן סעיף א'. אנחנו עוברים עכשיו לסעיף ב', אבל עם כל זאת אני אזכיר שהפרי מגדים כל הזמן כותב שבני תורה, כל הזמן בסימן הזה, שבני תורה לא אוכלים את הלב, לכן הם
למשל, כשהוא דן לגבי הפסד מרובה באורחים חשובים, אז הוא אומר, זה לא שייך בלב, כי אורחים חשובים זה בני תורה, ובני תורה לא אוכלים את הלב, אז לא שייך, כן? אבל כמו שאמרנו, זה לא כולם הסכימו עם הדבר הזה. זה סעיף א', זה לכתחילה. סעיף ב'. סעיף ב', מה הדין במקרה שמלכו את הלב, אבל לא קראו אותו? מלכו את הלב שלם בעצם, לא קראו אותו. מה הדין במקרה הזה? אז כדי לדון בדבר הזה נזכיר שתי גמרות. הגמרא במשנה בחולין והגמרא בחולין ק"ט, עמוד ב', אומרת לנו הגמרא, מה הדין אם לא קראו את הלב ומלכו אותו? אז הגמרא אומרת, אין בעיה. אחרי שמלכו אותו, קורע אותו ובשלו, אין בעיה. עכשיו, הגמרא בפסחים, דף ע"ד עמוד ב', היא דנה לגבי השאלה שהאם כבולעו כך פולטו בצלי, גם בצלי, האם כבולעו כך פולטו. והגמרא שמה רוצה להביא ראיה מהדין הזה שבלב. אומרת הגמרא, הנה אני אביא לך ראיה. לב שצלו אותו בלי קרוע אותו וקראו אותו, מה הדין? זה בסדר גמור, לבשל, זה בסדר גמור לבשלו, זה לשון הגמרא. בסדר גמור לבשלו. נו, אז שואלת הגמרא, לא לב שצלו, לב שמלכו אותו בלי לקרוע אותו, ואחר כך הברייתא אומרת שאפשר לבשל אותו, הם קוראים אותו אחרי המליחה. אז דיינו, מלכו, קראו ובישלו. למה זה? איך יכול להיות? הרי... לא, זה לא לשון הגמרא, סליחה. הגמרא זה לא אחרי מליחה, לא? לא, בדיוק, זה לא אחרי מליחה. אומרת הגמרא, כן, לא קראו, קראו אחר בישולו. כן, סליחה, זה... נכון. הגמרא אומרת, לא קראו את הלב, קראו אחרי בישולו. אפילו אחר כך, לא? מה? אחרי בישולו. זה לשון הגמרא, שנייה. אחרי בישולו זה לשון הגמרא. בסדר? אז אומרת הגמרא, למה קראו אחרי בישולו? הרי לכאורה, היה דם כנוס בתוך החלל, והוא פלט את דמו בתוך הלב, בתוך השריר. אומר, הנה הוכחה שמה שאומרים כבולעו כך, פולטו. בסדר? כמו שהסברתי בהתחלה, כלומר, צלו את הלב, אחר כך קראו אותו ובישלו אותו. אז כבולעו כך, פולטו. אומרת הגמרא, לא, אולי שענה לב דשייה. דהיינו הלב חלק, ובעצם הוא לא בלע כלום מהאדם. זה דיבר הגמרא בפסחים, עכשיו, מסקנת הגמרא בפסחים היא שאנחנו כן אומרים בצלי כבולעו, כך פולטו. טוב, רש"י בחולין, כשרש"י בא להסביר עכשיו שורה תחתונה, למה למה אפשר לקרוע את הלב לאחר מכן? נגיד מלכו את הלב, לא, מלכו את הלב שלם, אתה יכול לקרוע אותו לאחר מכן. אומר רש"י, מה הסיבה? מה הסיבה אומר רש"י? אומר רש"י, לב שיעה. דהיינו, הלב הוא חלק, הוא לא בולע. לפי שיטת רש"י, אם כן, יהיה מותר אפילו לבשל את הלב הזה. לקחו את כל הלב כולו, מלכו אותו. המלח בעצם מה הוא עשה? הוא הפליט את כל הדם שמה? שבבשר הלב, נכון? הדם שהיה כנוס בתוך החלל, מה קורה? אז הוא לא נבלע, כי הלב שיעה. וכשאתה בא לאחר המליחה ואתה קורע, מה קורה לדם הזה? הוא הולך, ועכשיו אפשר לבשל את הלב, אין בעיה. ככה יוצא לפי דברי רש"י. רבנו תם, הוא חלק על רש"י. אמר, מה פתאום? לב שיעה, הגמרא הביאה את זה בתור מהלך הסוגיה כדחייה להבנה שכבולעו כך פולטו. אבל לפי מסקנת הסוגיה שקיים עלינו אצלי כבולעו כך פולטו, אם כן הסיבה שהלב הזה הוא היה מותר, זה לא בגלל שלב שיעה, אלא בגלל שכבולעו כך פולטו. ואז אומר רבנו תם, מה שכתוב בגמרא בפסחים בישלו, אין הכוונה לבישול ממש, אלא הכוונה לצלי. ובצלי אנחנו אומרים כבולעו כך פולטו. אבל לעולם, לב שנמלח והתבשל כך, אתה לא יכול לבוא ולקרוא אותו לאחר מכן.
כי במקרה כזה, אין לך כמו לא כך פלטו, כי זה בישול. ואז בעצם בשר הלב נאסר מחמת הלב הכנוס בתוך החלל שלו. בסדר? עכשיו, פה יש הערה לשאול כל זאת. לפי רבנו תם בעצם, במליחה ובצלי, מה אני אומר? לא בבישול, במליחה ובצלי, מה אני אומר? אם הלב נמלח כולו כאחד או בצלה כולו כאחד, מה אני אומר? כבולו כך פולטו. ויש פה לשאול שאלה, איך אתה אומר כבולו כך פולטו? הרי כל המושג של כבולו כך פולטו, התוספות כתוב בחולין ק"ג עמוד א', וכבר ראינו את זה בסימן עין, בסוף הסימן, שאומרים את זה רק לגבי דם פליטה. אבל דם באם, אנחנו אומרים, דם פליטה הוא דם שהוא יותר נוזלי. דם באם הוא יותר סמיך, ולא אומרים בו כבולעו, כך פולטו. עכשיו, לכאורה הדם שבתוך חלל הלב, מה זה? זה דם באם. אז איך שייך לומר פה כבולעו כך פולטו? זו שאלה שהראשונים שאלו כבר על דברי רבנו תם. בעצם השאלה גם על הגמרא, כן? איך הגמרא אומרת כבולעו כך פולטו בהווה אמינה של הגמרא? הרי זה דם באם. אז נאמרו בזה שני תירוצים שונים. התירוץ הראשון אומר, תראה, אדם שבחלל הלב, אל תחשוב שזה כמו נוד מלא דם, אלא יש פה קצת דם בפנים, כי אחרי השחיטה והכל, אז בעצם היו עוד, הלב ממשיך לפעום ובעצם מתרוקן מדמו. יש פה מעט דם. מעט דם כזה שבחלל הלב הוא בעצם נידון כדם, הוא מתייבש גם קצת, הוא נידון כדם פליטה. זה הבנה אחת. נימוק שני, אומרים, האמת היא שוודאי שהלב הוא שנייה. ודאי שהלב הוא קצת, הוא לא כמו כל בשר. אלא בעצם גם כשאנחנו אומרים שכבולעו כך פולטו, זה בצירוף לזה שהלב הוא יותר חלק משאר בשר. ונסביר קצת את הדבר. באופן כללי, אני אומר ככה, אני אומר, דם שהוא קצת נוזלי, ובשר רגיל, אז הדם בעצם הוא כבולעו כך פולטו בבשר. הבשר הוא לא מונע ממנו להיכנס ולצאת. הדם נוזלי והבשר הוא איכשהו. דם באם בבשר רגיל הוא יותר סמיך, ולכן בבשר רגיל הוא מסרח. הוא במקום להיות כבולעו כך פולטו, אז הוא נתפס נאחז בבשר. אבל דם באם, גם כשהוא סמיך, בבשר שהוא חלק כמו בשר הלב, אז כבולעו כך פולטו. בסדר? כלומר, השיעה פה זה לא שיעה שאומר שזה לא נבלע בכלל, אלא זה שיעה שאומר שדם באם כבולעו כך פולטו. בסדר? לא כמו הבנת רש"י בשיעה. רש"י הבין שהלב שיעה ולכן מה קורה איתו? לא בולע כלום. לפי הבנה זו, הלב שיעה, אבל זה לא שהוא לא בולע, כבולעו כך פולטו. זה אבל, בסדר? הוא לא נשרח פשוט בבשר. מה? הוא לא נשרח בבשר, בדיוק. זה דברי רבנו תם, כן, שני הסברים מה זה כבולעו כך פולטו. ונראה בעזרת השם בהמשך נפקא מינה בין הדברים. שיטה השלישית, שיטת הרמב"ן. הרמב"ן הוא לא מובא בבית יוסף, אבל הוא מובא בש"ך. הרמב"ן הוא מובא בר"ן על הסוגיה. הרמב"ן כותב, כל הסוגיה בפסחים היא עוסקת במה? בפשטות? בצלי. נכון? הגמרא דנה שם כבולעו כך פולטו, כלומר היא דנה בצלי. אומר הרמב"ן, האמת היא שלמסקנה דם שיעה. דהיינו, דם הוא חלק ואינו בולע בכלל. לב. לב הוא חלק ואינו בולע בכלל. והרמב"ן, אבל זה דווקא בצלי. בבישול, הבישול יעשה שהלב יפעל כמו בשר אחר. אבל בצלי במליחה, באמת, הבשר לא בולע כלום כי הוא שיעה. זה דברי הרמב"ן. שימו לב, הרמב"ן בעצם תופס כמו מי? כמו רבנו תם או כמו רש"י? רש"י. כמו רש"י. רק אומר, רש"י הלך עם השיעה הזה עד הסוף, שגם בבישול זה לא בולע. הרמב"ן אומר לא, זה שיעה, ולכן בצלי זה לא בולע. בבישול,
הבישול בעצם ישנה את התכונות הטבעיות של הלב. השולחן ערוך כמו מי פסק? השולחן ערוך פסק שהלב בבישול הוא ייאסר. אם הלב לא נקרא, אז בבישול הוא ייאסר, אבל בצליל ומליחה הוא יהיה מותר. אבל מאיזה נימוק הוא כתב? למה הוא יהיה מותר? איזה נימוק הוא כתב? כי בולעו כך פולטו. דהיינו, השולחן ערוך פסק כמו איזה שיטה, כמו שיטת רבנו תם. שאני אומר שהלב נאסר בבישול, אבל בצליל ומליחה הוא מותר, למה? כי בולעו כך פולטו. השח כותב שנראה לו עיקר הדין כמו הרמב"ן. דהיינו, לדינה פה, הוא מסכים עם כל דבר שכתוב בשולחן ערוך. שבבישול זה נאסר, ובצליל ומליחה זה מותר. אבל מאיזה נימוק? לא בנימוק צליל ומליחה כבולעו כך פולטו, אלא מאיזה נימוק? של לב שיעה. מה יהיה נפקא מינה ביניהם? אומר השח במפורש, הנפקא מינה בינו לבין המחבר, זה הם לוקחים לב ומכניסים אותו לציר. לפי הנימוק שכבולעו כך פולטו, מה יהיה? יעשה. כי אם זה בציר, בכלי שאינו מנוקב, אז זה יעשה, לא שייך פה כבולעו כך פולטו. אבל אם זה לפי הנימוק ששיעה, זה יהיה מותר, אז זה יהיה מותר. נפגע רק במשהו. בדיוק. לפי הנימוק של שיעה זה מותר. כי במקרה כזה שזה רק מליחה בעצם, זה לא בולע בכלל. וכך פוסק השח. עכשיו, מה הדין של לב שנתבשל עם הבשר? אז אמרנו שהלב, אם הוא נתבשל מהדין להלכה למעשה, הלב, אם הוא נתבשל בלי קריאה, הוא נאסר. זה לכולי עלמא. אנחנו פוסקים כמו רבנים. עכשיו, מה קורה אם הלב נתבשל עם בשר? אז בפשטות, כן? הלב אוסר את הבשר. מה קורה אם יש 60? אז המחבר בפשטות, הוא מתיר את הכל, גם את הבשר כמובן, וגם את הלב. אבל בזה הרמ"א כותב שהלב הוא אסור. למה הרמ"א כותב שהלב הוא אסור? עכשיו, פה כמובן רבותיי שימו לב. מדובר בלב שנמלח. כך שמצד בשר הלב, אתה לא יכול להגיד לי, תשמע, בגלל שפורש מקום למקום. שהרי מה קורה עם בשר הלב? הוא נמלח, נכון? עכשיו, אז מה הסיבה שאני בא לאסור? מה הסיבה שאני בא לאסור? אז אומר, ויש פה 60. אז לכאורה, אדם שכנוס, מה קרה לו? נשאר איפשהו. לא, הוא נפלט, הוא התפזר בכולו. אז למה בעצם במקרה כזה אני עושה? אין לי סיבה לאסור, אדם נפלט. איך הוא נפלט? מדובר, הלב הוא שלם. אני אומר שהבשר נאסר, דהיינו אומר הלב בעצם, האדם פה הוא יצא. עכשיו תגיד לי, אבל הוא פורש ממקום למקום באותה חתיכה, זה לא שייך. כי החתיכה עצמה, הבשר של הלב, מה קרה לו? הוא כבר נמלח. אז אם כן, יש פה עוד גם כנוס, מה הבעיה? אז מה הנימוק? אז לכאורה היה אפשר לומר מצד דמוק. אומר הדף כמו שלא, הלב הוא שיעה לעניין זה. אל תגיד לי דבוק. דבוק זה אומר שזה ממהר לבלוע, אבל פה ודאי שהלב כל זאת זה לא כמו כל איבר, הוא קצת שיעה. אל תגיד לי פה ממהר לי לבלוע. אז הנימוק כותב הרמ"א, הנימוק זה מבוא במעריים, זה בגלל שגם במקרה כזה, על עניין מליחה, אז מה שקורה קצת, יש מעט דם שמתייבש, והמעט דם שמתייבש בתוך החלל בעצם, והוא לא יוצא, ובעצם הלב כולו אסור באכילה מצד מה? לא מצד שבתוך בשר הלב יש דם, אלא מצד מה? שבתוך חלל הלב יש דם שהוא בעצם, הוא יתייבש בתוך החלל והוא לא יוצא. מצד זה אני עושה את הלב. זה בעצם נימוק, זה נימוק חדש. לא, בבישול לא קרה כלום לאדם היבש הזה? מה? לא. כלומר, אדם בעצם נפלט הרבה דם, הוא אסר את הכל ב-60. כן, סליחה, הוא נפלט, הוא לא אסר את הכל כי יש 60 כנגדו, אבל הלב עצמו, בפנים נשאר קצת, ולכן אני אוסר את זה.
זה דין עלה. עכשיו, במקרה שיש 60, מה הדין? אמרנו, במקרה שיש 60 לגבי הבשר, השאר מותר. מה זה ה-60 הזה? אז נחלקו הראשונים. הטור כתב שאני משאר, איך אני משאר את ה-60? כנגד הלב כולו. 60 כנגד הלב. אבל בשערי דורה מה הוא כתב? 60 כנגד אדם הכנוס. הרי הבשר עצמו מה עשית לו? מלאכת אותו. אז אמר עכשיו כתב, האמת היא שאין מחלוקת ביניהם. השערי דורה שאמר שאני בודק כנגד הלב האדם הכנוס, באיזה בשר הוא דיבר? בשר נמלח. והטור שאמר שאני צריך לשאר כנגד כל הלב, באיזה לב הוא דיבר? לב שלא נמלח. כך כותב המהרש"ל. איך אפשר לשער אבל בדם שבפנים? איך תדע כמה זה? או, עכשיו, הש"ך כתב שבדרכי משה ובתורת חטאת מבואר לידיעה שהוא לא סובר ככה, אלא הוא סובר שיש מחלוקת ביניהם, ובאמת הטור סובר שגם אם הלכת את הבשר, את הלב, עדיין צריך לשאר כנגד כולו. למה? כי לשאר רק כנגד הלב הכנוס זה דבר שבלתי אפשרי, לכן צריכים לשאר כנגד כולו. אבל, אומר הש"ך, המחבר באמת מסכים לדברי המהרש"ל. מה ההוכחה שלו? יש דין בסימן כ"ב לגבי חוטים של דם שהתבשלו עם בשר, וכמה אני משער. אומר רבי יוסף במפורש בסימן כ"ב שאני לא משער כנגד כל החוט, אלא רק כנגד אדם הכנוס בתוך החוט. ומכן מוכח שהוא הבין שיש לחלק בין במקרה, נגיד בלב, האם נמלח הלב או לא נמלח הלב. שאם נמלח הלב, אני אשאר רק כנגד אדם הכנוס, ואם לא נמלח כנגד כל אדם. עכשיו, כל זה לגבי הבישול. עכשיו, עוד דין פה, שהרמ"א מביא אותו, והוא תלוי בעצם בהבנת הרבנו תם. כמו שאמרנו, לרבנו תם, מה הסיבה שבמקרה שהלב נמלח, אני מתיר אותו? לב נמלח בלי קריאה, כן? כבודו כך פולטו. עכשיו, ואמרנו שנחלקו הראשונים, למה אני אומר פה כבודו כך פולטו? הרי יש פה בעיה של דם ואין, וראינו שני נימוקים. האמת היא שהראשונים נחלקו בכבודו כך פולטו הזה. למה? אז מדברי הטור והשערי דורה מבואר שאני באמת אומר פה כבודו כך פולטו לכל דבר ועניין. ואם הלב הזה נמלח עם בשר אחר, אני אומר כבודו כך פולטו. מה הכוונה? אני אומר שגם הלב, הדם שנפלט מהלב, והוא נכנס לתוך הבשר האחר בזמן המליחה, מה אני אומר בו? כבודו כך פולטו. כלומר, אני מתייחס לדם הלב כדם פליטה. בעצם כמו מי? כמו הנימוק הראשון שאמרנו, שהסיבה שאני אומר כבודו כך פולטו פה, זה בגלל שאני אומר הדם הוא מתייבש בתוך הלב קצת, והוא מועט, ודינו כדם פליטה. בניגוד לזה, רבי מתתיה, שבהגאות שערי דורה, כותב שכשאנחנו אומרים בלב כבודו כך פולטו, מה שכתוב בגמרא בפסחים, זה רק לגבי הלב עצמו. אבל אם אני מולח לב עם בשר אחר, אז הלב יהיה מותר, בגלל שהלב, כמו שאמרנו, הוא שיעה. ולכן בלב עצמו, ועל פי שזה דם באין, אני אומר כבודו כך פולטו. אבל שאר בשר, מה יהיה? אסור. הוא יהיה אסור. למה? כי דם הלב הוא דם באין. ואנחנו לא אומרים בדם באין כבודו כך פולטו. רק לגבי לב, בגלל שבעצם כבודו כך פולטו שכתוב בגמרא בלב, זה בהתבסס על זה שהלב הוא שיעה. אבל אילו ללב היה שיעה, הדם שבלב זה דם, ואין אומרים בו כבודו כך פולטו. מה פסיקת המחבר בדבר הזה? בפשטות המחבר מתיר ב-60, גם עם שאר בשר. לכן המחבר בעצם הוא פסק כמו הטור, כן? כמו הטור והשערי דורה. אבל הרמ"א, הוא כתב, יש מחמירים, והוא הביא בעצם את דעת ההגאות שערי דורה. אבל למעשה הרמ"א כותב שהמנהג הוא להציר רק קליפה של שאר הבשר. מה הסיבה?
בעצם באופן עקרוני הרמ"א אומר, בוא, טוב, נחוש לדברי הרבי מתתיה, שבעצם זה פולט דם בעין וזה אמור לאסור. אבל, מה עיקר הדין במליחה? עיקר הדין במליחה כמה עושה? כדי קליפה. אבל הרמ"א באופן כללי כמה הוא עושה? בשישי. בזה הרמ"א אמר, תשמע, טוב לנהוג להצליח כדי קליפה. דהיינו, אנחנו נחוש את דברי רבי מתתיה, אבל לא נעשה את כל החומרות שבחומרות. אלא, נגיד, לפי רוב הראשונים מניחה כמה אוסרת כדי קליפה, אז נתייחס לזה כאיסור, אבל כאיסור כפי שתופסים רוב הראשונים, דהיינו שזה עושה רק כדי קליפה ולא וכך בעצם פסק הרמ"א. השח רק כתב במקרה כזה, דע לך, שלמה צריך כדי קליפה, זה לא מדין דרוק, אלא זה מדין איסור, זה מדין מליחה, שמליחה היא אוסרת כדי קליפה, זה לא קשור לדרוק ולא דרוק. לא כמו שהפך רצה לתלות, שזה לשנות, להגיד שזה משנה אם זה דבוק או לא דבוק, השח אומר, אין חידוק. עכשיו, השח אומר שלפי זה גם, לפי העיקרון הזה, מה יהיה בצלי? בצלי אנחנו נאסור כדי, לא כדי קליפה אלא כדי נטילה. שהרי כל העיקרון פה לומר שבעצם יש כאן איסור, דם פלטה, ובדם פלטה אני לא אומר כבול או כך פולטו. ואם זה בצלי, דם ואין סליחה, ואני לא אומר בצלי כבול או כך פולטו. ואם זה בצלי, מה עיקר הדין של צלי? כדי נטילה. הרמ"א סובר בכל צלי שב-60, זה לחומרה, אבל לגבי העניין הזה מספיק לאסור כדי נטילה. כך כותב השח בדעת הרמ"א, הודלוק המהרש"ל שרצה לומר שבצלי אין בעיה בכלל, אלא, כן? אז השח חלק בדבר הזה. עכשיו, עוד הערה קטנה שהרמ"א כותב בסוף דבריו, שאין חילוק בין אם הלב שלם לגמרי, או אם נחתך החלק העליון של הלב. ומה הוא מתכוון לומר? הוא רק מתכוון לומר, יש שיטת האיסור והיתר. האיסור והיתר רצה לומר שאם הלב נחתך למעלה, רק אם הוא שלם, אז אפילו דיעבד לא מועיל לקרוע אותו. ואם הוא נחתך למעלה, אז זה נחשב קריאה גמורה. והרמ"א בעצם חולק על הדבר הזה, הוא אומר, זה בכלל לא משמע ככה בגמרא, אלא גם אם הוא נחתך למעלה, הוא עדיין נחשב שלם, ורק אם הוא נקרא קריאה, ועדיין נחשב שלם, ומועיל לו קריאה בדיעבד, וקריאה שאנחנו מדברים עליה זה לא קריאה רק של הלמעלה, אלא זה קריאה של כל הלב. בעצם הדברים שבסוף הרמ"א פה, זה רק להפעיל כמידת האיסור והיתר. עד כאן בעצם דנו בעיקר דיני הכשרת הלב, ופה בסעיף ג' הרמ"א פה דן בשאלה מציאותית, כמו שנראה בעזרת השם בסימן ע"ג לגבי כבד. גם בסימן ע"ג בסוף הסימן הרמ"א דן בדין מציאותי, עוף שנמלח עם הכבד שלו. אז בסימן ע"ב גם פה הוא דן לגבי עוף שנמלח עם הלב שלו. בדין הזה פה, הרמ"א פה בדין מסורת. לא הרמ"א, מחבר. יש מסורת שמובאת בראשונים, הראש, המורדכי, הביאו מסורת מן הקדמונים, שכל עוף יש בו 60 כנגד הלב שלו, ופה לכן הזכרתי סימן ע"ג, כי בסימן ע"ג התבאר שלא אומרים את הדבר הזה בכבד, אומרים את זה רק בעוף, אבל בכבד לא אומרים שסתם עוף יש בו 60 כנגד. עכשיו לגבי הלב, אם כן נחזור לענייננו, לגבי הלב אנחנו אומרים שסתם עוף יש 60 כנגדו. וכתבו הראשונים, זה לא כמו המעריל, הם כתבו, הדבר הזה הוא מסורת מרווחת. דהיינו, הם לא, השיעור של הראשונים הוא לא ממש על הגרם, אלא הכוונה שסתם עוף יש בעצם הרבה יותר מ-60. ולכן הם כותבים שגם אם נחתכו הראש והרגל והרגליים, עדיין יש פה 60. דברי הראשונים הובאו בה מחבר ברמ"א. התז אומר שגם אם הורידו את האור של העוף, וזה עדיין יש 60, וגם לגבי העוף, והעוף הזה לא מדובר דווקא תרנגול, וגם האבז. הורידו את האור
של התרנגול או של העבל, עדיין יש 60, אבל השח מביא בשם המהרש"ל, שאם הורידו את האור של האווז, אז כבר זה לא בטוח שיש 60. צריך לבדוק בדיקה מדוקדקת. מה הדין עוף שנתבשל עם הלב שלו? אז עוף שנתבשל עם הלב שלו. אז במקרה, עכשיו, אם העוף הוא שלם, מה יהיה הדין? תלוי, יש 60. אין בעיה, יש 60. אם העוף הוא לא שלם, אז מה יהיה הדין? שלם. אז זה כמובן, זה יהיה תלוי במה? תלוי במחלוקת, ויש 60 בכל הפדרה, אבל לא בעוף. תלוי במחלוקת, המחבר רמה הידועה בכל המקומות. לפי המחבר, אם יש עכשיו, אני חוזר על המקרה, יש 60, אין 60 בעוף כנגד הלב, כי מדובר נגיד שהעוף חטוף, העוף לא שלם, ויש 60 בגדרה כנגד הלב. אבל זה דבוק בהגדרה? וזה דבוק עכשיו, הוא דבוק לתוך אז לפי המחבר, אין בעיה, אנחנו לא חוששים לדבוק, ובזה יש 60 כנגד הלב, נגמר הסיפור. אבל הרמ"א באופן כללי, מה הוא חושש? הוא חושש לאיסור דבוק. ושני נימוקים לאיסור דבוק. נימוק אחד לאיסור דבוק ממהר להבליע. נימוק שני לאיסור דבוק, שמה זה יישאר לבד. אז הרמ"א חושש לשני הדברים. עכשיו, פה הערה קטנה, שהתז מעיר עליה והרבה מגדים קצת מעריך פה בדבר הזה, היא שנכון, המחבר לא פוסק חנן. נכון? אבל עדיין היה מקום לדון בדין דבוק לגבי עצם החתיכה עצמה. דהיינו, אם ניקח את הנימוק הזה שזה ממהר לבלוע, אז אני יכול להגיד, תשמע, זה ממהר לבלוע, ולכן החתיכה הזאת נאסרת, כי בשלב הראשון אין 60 בחתיכה כנגד הדם. עכשיו, מכאן ואילך אל תגיד חנן. אל תגיד חנן. מכאן ואילך אתה יכול להגיד חנן ואז להגיד אני צריך 60 כנגד כל החתיכה. ואתה יכול לא להגיד חנן ולהגיד ולהגיד שהחתיכה הזאת היא אסורה. נכון? אפשר לסוך אותו אסור, והחתיכה הזאת היא אסורה. אנחנו רואים שהמחבר חולק על שני הדברים. הוא גם לא סובר חנן, והוא גם לא סובר בכלל דבוק, כן? אומר התז, דע לך, מה שהוא לא סובר דבוק, אז לגבי ממהר לבלוע הוא לא סובר בכלל. אבל לגבי השאלה אולי זה בנפרד, אולי זה היה בנפרד. אומר התז, דע לך, הדין הזה הוא לא דין חטוף. יש מקומות שהמחבר חושש. מאיפה? בסימן ק"ז, זה כבר ראינו בתחילת השנה, בהלכות תערובות, בסימן ק"ז היה סיפור שלם לגבי סיר, שיש פה דגים, והעבירו את הדגים מסיר לסיר. עכשיו, שם אחד החששות שדנו בהם, זה אולי בשלב מסוים, היה דגים טמאים ודגים טהורים, ולא היה 60. מה זאת אומרת? זה חשש בדיוק כמו החשש של פה, שבשלב מסוים לא היה 60. ואתה לא אומר, לא חוששים לזה, לא חוששים לזה. אומר אתה, זה שחיתות. שמה זה דגים טמאים וטהורים, זה חשש של טעם כעיקר דאורייתא. פה החשש הוא רק של דם. דם שבשלו מהדין שלו דרבנן. זאת אומרת, על התז, מה שאנחנו באמת לגבי הטעם שממהר לבלוע, אין חילוק. בשום מקום לא חוששים לנימוק הזה של ממהר לבלוע. לפי המחבר, כן? לפי המחבר. אבל הנימוק של שבע זה נשאר לבד, אז בזה אני כן חושש אם זה איסור דאורייתא, ספק דאורייתא לחומרה, אבל אם זה איסור דרבנן, אני לא חושש בזה כלל, בגלל שספק דרבנן לכול. עכשיו, כל זה כמובן, שוב, אני חוזר, זה רק לגבי איסור החתיכה עצמה. אבל לפי המחבר שלא אומרים חנן, אז רק החתיכה עצמה תהיה אסורה, אבל אני לא אצטרך 60 כנגד כל החתיכה. רק לעולם, אם יש 60 כנגד כל אדם, כנגד הלב, הכל יהיה מותר. למה? החתיכה לפוק על הלב, היה מקום לאוסרה אם היה איסור דאורייתא, אבל אין פה רק איסור דרבנן, לכן זה מותר. זה הערתו של התז. הרמ"א אומר, לב בהמה אין 60 בבהמה כנגד הלב. השח כתב, העריך
להוכיח שהרמ"א צודק, לא כתרת זהב שרצה לומר שזה לא נכון. אבל תרת הזהב רצה לומר שכל בהמה יש 60 כנגד הלב, עכשיו אומר לא נכון, הרמ"א, המקורות של הרמ"א צודקים, וסתם בהמה, אי אפשר להגיד שסתם בהמה יש 60 כנגד ליבה. התז פה, בסימן ע"ב, סוף סימן ע"ב, מזכיר את הדין של, מה הדין של עוף שיש בו מילוי ביצים, אבל אנחנו לא נדון בזה כאן, אנחנו נדון על זה בסימן ע"ג, שמה נדון בדין הזה לגבי עוף שישארו בו את הכבד ומילאו את העוף במילוי ביצים עם הכבד, שמה נדון בדין הזה. הרב, שאומרים בסתם יש 60 או אין 60, זה אומר שאפילו אם נראה לי לעין שזה לא בדיוק יהיה 60, אני לא צריך לבדוק, אני יכול לתלות שסתם. כשאנחנו אומרים בסתם, זה אומר שאני לא צריך, אני יכול להניח את זה כהנחה סתם. אפילו שנראה לי לעין ש... לא, אם אני רואה בעין שיש פחות מ-60 אז לא, אבל כהנחה סתמית אני יכול, זה הנחת עבודה, יש 60. זאת אומרת, מישהו שואל בטלפון, יש לי עוף כזה עם לב, אני לא צריך לשאול יותר מזה. עוף עם לב, יש 60, נגמר הסיפור. סעיף ד'. סעיף ד' זה דין הריאה. אז הריב"ש כתב בתשובה שהריאה לא כתוב בגמרא שום דבר שצריך לקרוע או לא, או זה. אז לכן באופן עקרוני מעיקר הדין אפשר למנוח אותה כולה כאחד. אבל מהריב"ש יש מנהג יפה שנתפשט בישראל לקרוע את הקלוקנות. וכך ראוי לנהוג, וכך פסק המחבר. עכשיו כתב שברור שכל זה רק מצד המנהג, לכן זה רק לכתחילה. אם בדיעבד מלכו את הריאה כולה כאחד, זה מותר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.